שלום לכם. אתמול התגשם בישראל חלומו של כל דיקטטור. החלטת בגץ לאפשר לזוגות הומוסקסואליים להזכיר את רחמן של נשים נזקקות בישראל ולהוליד ילדים יתומים מהם הייתה צפויה. זהו המשך ישיר של מתקפת הפרוגרס בישראל, מתקפה שהבגץ הוא חוד החנית שלה. האם אתה בעד פונדקאות לזוג גברים? שאלה אותי פעם דפנה דיאלה, כתבת הפוליטית בערוץ 13. האירוע התרחש בהיכל התרבות בתל אביב, שהיה מלא מפה לפה בנציגי הלהט"ב. לפניי דיברו אמיר פרץ ויאיר לפיד, זה היה אירוע לראשי מפלגות בסבב א'. תהליך הפונדקאות בעייתי מאוד מבחינה מוסרית, כך עניתי. הוא כולל שימוש בגופן של נשים, בדרך כלל קשות יום, תמורת כסף. הוא כולל התחייבות שלהן לניתוק מן הילד. הוא כולל עוד הרבה שאלות אתיות לא פשוטות באשר לזכויות הילד עצמו, ועוד ועוד. ולכן אני חושב שהשימוש בתהליך צריך להיות מוגבל לצרכים רפואיים הכרחיים בלבד, ולא למטרות אידיאולוגיות. כך עניתי לה. בן הזוג שלי ואני לא יכולים להביא מבחינה רפואית ילדים לעולם, שאל או צעק בחור מן הקהל. אתה לא חושב שמגיע גם לנו פונדקאות? אני לא חושב שהומוסקסואליות היא מחלה. כך עניתי. דפנה מיירה להעביר כמובן לנושא אחר לפני שהתקרה תתרומם שם והדיון התפוצץ. הומוסקסואל ולסבית הם אנשים בריאים שיכולים להביא ילדים לעולם. לא תהיה שם תשוקה, ואולי כמו רבים מאוד מילדי ישראל לצערנו, אמא ואבא לא יחיו ביחד. אבל עדיין יהיו לילד אמא ואבא. וזכותו של הילד לאמא ולאבא גוברת על הזכות להחליט שגבר יכול להמציא את עצמו כאישה. בדיוק כפי שרק אמא מסוגלת לתת את החלב הנדרש לגופו הקטן של התינוק, בדיוק כך רק אמא מסוגלת לתת לו את היסודות האמהיים הנדרשים לנפשו. והליך פונדקאות לגברים בריאים משלב גם אלמנטים של סחר בגופן של נשים, וגם שולל מהילדים את זכותם הטבעית לאמא. תרבות הגאווה לא מבקשת פתרונות. בשורשה מבקשת היא מלחמה ביסודות הזהות המינית והמשפחתית. כל תהליך הפונדקאות להומוסקסואלים נועד לייצר מיצג שווא כאילו אין אמא בתהליך. לוקחים ביצית מאישה אחת, מפרים אותה ברחמה של אישה אחרת, בזרם של שני אבות כביכול, שהם גם האימהות, והרי לנו ילד שנולד לשתי אמהות ולשני אבות, ולמעשה אף לא לאחד מהם. את זהותו של הילד, מי אתה ילד, לא תקבע המציאות, אלא יקבעו הרשויות. זהו ילד של בגץ, ילד של המדינה, כלומר חלומו של כל דיקטטור. לא פתרון לזהות החד מינית נתן אתמול הבגץ, אלא עוד פרק במלחמתו הפרוגרסיבית בכל זהות שהיא. להתראות מחר במחשבים מסלול.